אני מאמינה שאנחנו יכולים ליצור לעצמנו את החיים כמו שאנחנו רוצים לחיות אותם. בבריאות, ברוגע, בקצב שמתאים לנו, עם אושר וסיפוק בחיינו. שלום, שמי מרינה טיורי. החזון שלי לעזור לכמה שיותר אנשים להפיק כאבים, ללמוד על הגוף שלהם, ללמוד להקשיב לו, להיות בבריאות, ברוגע, להכיר בקצב הנכון להם. וכך הם יוכלו להגיע לאושר וסיפוק בחייהם. אני מאוד אוהבת את גוף האדם, את מה שהמגע מאפשר. בקליניקה בזמן הטיפול אני משתמשת בטכניקות מגע מגוונות בהם התמחיתי. שיאצו, עיסוי בשמנים, רקי, הילינג, דמיון מודרך, יוגה ויש עוד. מקשיבה לאינטואיציה ופועלת ברגישות. ההקלה בכאב מתחילה לעתים קרובות כבר מהטיפול הראשון. מלמדת אנשים להקשיב לגוף שלהם ולהרגיש אותו. בעקבות הטיפול הרגשה בגוף של עירות, רוגע, הקלה וקלילות.